יש לכם את הפרק מצולם בבימה. שיחה קצרה, המשך אורות התורה, המשך הקדמה לזמן חורף, המשך החתירה למציאות שב-9:00 הבית מדרש שוקק תורה ודיבוק חברים, שאין מקום בבית מדרש, וזה תלוי בכם. ואני לא רוצה ש... זה כאילו דיבורים מצחיקים שמדבר ו... בואו נבצע את זה יחד ברוב עם ובשמחה של אחדות, שהנה הולכים על זה ביחד ולומדים יחד, וככה זה דרך לפתוח את את היום ביחד. דיברנו הרבה על ההבדלים, מה בין נוח לאברהם, שנוח נולד מהול ואברהם זה הציווי. נוח היה תמים, ואצל אברהם כתוב היה תמים. נוח מורם מעם, בתרו מעל הארץ. הוא לא, ברגע שהוא נפגש עם האדמה, ויחן לו הריש האדמה. הוא מיד מתנפץ עם המציאות, הוא לא יודע לפעול עם המציאות. הוא בורח, מתנתק, ונוח שבת. שבת הכוונה הקדושה, קביעה וקיימה. מה הכוונה? שלא, הוא לא... הוא נפעל והוא פסיבי בעבודת השם שלו, והוא נתמך והוא נכה והוא דרוש הגנה מיוחדת. הוא זן מאוים שחייבים להגן עליו ולתת לו השכחה מיוחדת, כי כל רגע נתון הוא יכול ליפול והוא באמת נופל. הברית של נוח זה הקשת. קשת זה הגנה ומשהו כלל עולמי. לעומת, לא מצווק מציין, הברית של אברהם, שזה התיקון שלו, שהוא מתקן. ועיקר זה במדרש, דברים שבהתחלה כששומעים את המדרש, זה נראה לא מובן, מה וכי כביכול הקדוש ברוך הוא צריך תמיכה, צריך עזרה, צריך שהוא צריך לכבודנו, מה פשט במדרש? בוא נלמד את המדרש כהקדמה לאורות התורה. כתוב, את האלוקים התהלך נוח. וזה לעומת אברהם שהתהלך לפניי. יש הבדל תומי בין את האלוקים התהלך נוח לבין והתהלך לפניי ויהיה תמים. יש הבדל בין מציאות, את האלוקים התהלך נוח, לבין ציווי, התהלך לפניי ויהיה תמים. יש הבדל ממש, לא קרה בזה בין התהלך לפניי, כביכול, אברהם אבינו מאיר את הדרך, לעומת נוח שהוא נתמך, שאת אלוקים התהלך נוח, שנוח הולך בתמיכה, הוא צריך סיעוד, הוא סיעודי, הוא חייב עזרה, תמיכה של הקדוש ברוך הוא. רבי נחמיה אומר, משל, רבי יהודה משל לשר שלו שני בנים, אחד גדול אחד קטן, אמר לקטן, בוא תלך עימי. אמר לגדול, אתה חזק, תלך לפניי, תגן עליי, ויש לך תפקיד. כך אברהם שהיה כוחו יפה, התהלך לפניי והיה תמים. אבל נוח שהיה כוחו רע, את אלוקים התהלך נוח. נוח חלש. נוח הוא כמו הילד הקטן שצריך עזרה, צריך הגנה. הוא לא יודע להאיר את הדרך, מה פתאום, זה חשוך, זה מפחיד. הוא לא הולך שם לבד. נוח צריך עזרה של הקדוש ברוך הוא. לעומת אברהם, משהו אחר לגמרי, אברהם הולך לפניי. מה הכוונה? רבי נחמיה אומר, משל אוהבו של מלך. הוא נותן משל עוד יותר קשה להבין. בינתיים הבנו, לקדוש ברוך הוא יש ילד קטן ויש ילד גדול. אברהם הוא הילד הגדול שטיפה עוזר בבית. הקדוש ברוך הוא צריך עזרה. אבל בוא נלמד את המדרש השני, עוד יותר. נוח היה אוהבו של מלך, ששקוע בטית, הציץ המלך ראה אותו, אמר לי, עד שאתה משתקע בטית, המלך בא ומושיט יד, הדאו דכתיב את אלוקים התהלך נוח, שברוך השם, נוח מקבל יד פשוטה, תומכת של הקדוש ברוך הוא להוציא אותו מהבוץ. אבל אברהם, הוא דומה לאוהבו של מלך, שראה את המלך כביכול,
הולך במבואות אפלים, והמלך כביכול מאבד את דרכו, הציץ אוהבו, והתחיל מאיר עליו דרך החלון. עשה טובה, פתח את הווילון, שקצת חלון מהבית של אברהם, יאיר לקדוש ברוך הוא כביכול את הדרך, כך אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם, במקום סתם מאיר בקטנה, עם איזשהו חלון, בואו ואיר לפני בארץ ישראל, וזה יהיה אורו של עולם. ויברך את יוסף, ויאמר אלוקים אשר תלכו אבותיי לפניו, הלכו אבותיי לפניו, לא יתהלך לפניי ויהיה תמים, אלא, סליחה, יתהלך לפניי ויהיה תמים, לא את האלוקים יתהלך נוח, שהוא היה איש צדיק תמים, יתהלך לפניי, זה אבותיי אשר תלכו אבותיי לפניו. רבי יוחנן בריש לקיש גם אומר, מתמצאת את זה, שלפי רבי יוחנן, אנו צריכים לכבודו, זה מעין נוח, שאנחנו צריכים לכבד את הקדוש ברוך הוא. ואברהם אבינו, כביכול, הקדוש ברוך הוא אומר, אני צריך אותך לכבד אותי. מה הפשט? מסביר הרב זומן צווייג בצורה מאוד יפה, שנוח, זה דרגה, להכיר שאתה שוקע בתית. הרבה אנשים לא, בכלל לא מבינים שהם שקועים בבוץ. דרגה, דרגה שנייה, שהקדוש ברוך הוא, שהוא מבין שהוא לא יכול לצאת מזה לבד. דבר שלישי, שהוא יודע לאחוז ביד של מלך, זה לא פשוט. הרבה אנשים שוקעים בתית, אין להם כוח ואין להם רצון ומוטיבציה, הם כבר שוקעים, וזו הידיים כפולות, הוא יכול להושיט יד, לקבל את היד המושטת ולצאת מהבוץ. זה דרגה גדולה, התפתלות, ללכת עם הקדוש ברוך הוא, להתפתל אליו, להיות הרבה פעמים אדם ש... כך כשלמדתי הצלה בים, לא עברתי את הקורס, אבל למדתי את הקורס, אז הם מראים לך שהרבה פעמים הניצול נאבק איתך, כי הוא לחוץ, ולכן אתה צריך לתפוס אותו טוב ולשחות, ולהחזיק אותו ככה. הניצול זה גם דרגה שהוא מוכן לנצל, הוא מוכן לקבל את היד מושטת, זו היא דרגת נוח. אברהם הוא שני, משהו אחר לגמרי. לא, דורש הרבה להבין מה הכוונה. זה האוהב, אברהם האוהבי, מבחין שהקדוש ברוך הוא לא מוצא כביכול את דרכו בעיר, והוא במבואות אפלים, ולא מצליח להיכנס לעיר, והוא האוהב מבין שגם הוא אולי המבואות האפלים, שהאלוקיות לא נכנסת, והוא בא ומאיר את הדרך. זה משהו אחר לגמרי. הוא לא שקוע עכשיו בצרות שלו, הוא מרים מבט ורוצה שאור השם יאיר על כל העולם, והוא מבין שיש לו תפקיד, והוא נהיה שותף ופועל עם כל, משהו אחר לגמרי, יוצא מהמצוקות שלו, הוא לא העניין, הוא לא הבעיה, וממילא הוא גם מורם. הוא עכשיו מרים מבט, והוא לא, הוא בהר, אברהם נקרא הר, הוא לא מוקף איזושהי תיבה שלא יכול לראות כלום, הוא לא כמו אשתו שלות שאסור לה להסתכל כי היא בורחת ואין לה שום אפשרות לתקן, אז היא לא יכולה להסתכל. הוא יכול לצפות בכל הרוע ולהיות שליח כל ולפעול בטוב. זה לא סור מרע, זה תורה גדולה שמרומם. זה מה שרבנר תמיד מביא, שאו פעם הוא אמר פרופן, שרב אברום היה קורא את הרשי שאילולי ההוא יומה, כמה יוסי כבשוקה, אילולי מתן תורה, קם ואומר רשי, וני התרוממתי, הוא אומר שרב אברום שפירא היה מדגיש, וני התרוממתי, כי זה במילה הזאת מונחת כל התורה כולה. התורה מרוממת אותך, ואתה צופה, ואתה נהיה אלוקי, תיקון עולם, דברים גדולים, בעיות יותר של צדקה, של חסד, של אהבה, של להעיר, לתקן, של תשובה גדולה, אתה נמצא במקום אחר. וכך כל אדם בתוכו צריך להחליט האם הוא נוח או אברהם, האם הוא שקוע בבעיות שלו. לפעמים אתה ניגש לבחור, אומר לו תלמד עם צעיר, לא יכול, אני מה עם איתי? הוא לא מבין, מה פשוט מה איתך? תתרומם מעצמך, תלמד
בחור פעם מבוגר אמר, סיפרתי את זה עשרות פעמים, זה היה מאוד מרשים, שבחור סוף שעובב, הוא אמר שמה שהרים אותו זה החברות הצעירה, הוא חזר מהצבא, ופתאום הוא היה צריך מישהו אחר, צעיר, מחכה לו, והוא היה צריך להתרומם ולהרים אותו, וממילא הוא קם, ופתאום יש לו הרבה כוחות, וזה אברהם אבינו שהוא מלמעלה, שהוא כביכול מאיר, ולא בקטנה מאיר עם איזשהו חלון, מאיר בגדלות, ומאיר מלמעלה, וזה תורה שהיא צופה על הכל, שהיא מאירה את כל חלקי החיים, התורה עוסקת בכל, אתה יושב באיזשהו מקום קטן, פתאום מוצא את עצמך באמצע הייטק, באמצע עולם עסקים, באמצע עולם של משפטים, עולם של זוגיות, עולם של בטין, התורה מקיפה את הכל, מרוממת את כל המציאות, זה העידן של אברהם, שאדם יוצא מעצמו, יוצא מהבעיות שלו, מבין שהוא חלק קטן, הוא לא ילדותי, שכל מה שהוא מכיר זה לינוק מאמא, ורק לקבל, והוא לא ילד קטן שצריך הגנה כל הזמן, הוא יוצא, הוא לא מפחד, החילונים צריכים לפחד ממנו, הוא לא, שאולי הם יחזרו בתשובה בגלל המפגש, הוא לא ייצור מפוחד, מצומק, מוגן, מאוים, שכל הזמן במגננה, התורה שלו היא מרוממת, היא עולה למעלה, יש לה שאיפות ומגמות של תיקון עולם, וזה האור הגדול של עידן של אברהם, שכל אדם, הוא מדבר פה כשאדם בונה בית, אז יכול להיות שהכל מסביב לזוגיות שלי, רבתי איתה, והזוגיות, הוא שמע כמה שיחות על הזוגיות, זוגיות זה הדבר הכי חשוב, לא, מה, אתה מדבר נגד זוגיות? ברור, זה דבר מאוד חשוב, זה לא הכי, יש מה עם ארץ ישראל, תורת ישראל, עם ישראל, התורה שלך, לא, אני שקוע בזוגיות שלי, יש לו ילד, אורך השם, ילד, זה הכל, לא, זה הילד שלך, חשוב מאוד, אבל זה לא, ובסוף הזוגיות שלך יהיה הרבה יותר חזקה, כי זה מורם, הילד שלך יהיה הרבה יותר רציני, אם אתה לא חונק אותו עם עם האהבה כביכול שלך, ואתה מרוכז עליו, מה, הוא לא מגיע לו, לא מגיע לך, מה אתה? זה הכל, זה הצרי אופק של אדם קטן, שהוא כל הזמן מגננה, וכל הזמן שקוע בבוט שלו, ומחפש את הידיים, שיושיטו לו עזרה, הוא כל הזמן צריך עזרה, מה פתאום שאני אעזור, מה עם הבית שלי, מה עם הילדים שלי, מה עם הלימוד שלי, הכל אני, וזה קטן, מצומק, נוחי, ולא מידת אברהם או אבי או אבו של מלך, שהוא בא עם מבט של תיקון, מבט של תורה, שהיא מקיפה את כל המציאות, מבט שהוא מבין את מקומו, ואז הוא נהיה עוד יותר עצום, כי הוא שייך לדברים יותר גדולים, וזוהי הברכה של תורה. ואם נתחיל לאור ההקדמה הזאת, ברב קוק, באורות התורה, פרק ו', שיש בו דברים נפלאים. ופסקה א', רק אספר בפרק וב, יש פסקה באורות התורה שהרב קוק כותב שלפעמים אדם לא יכול ללמוד כי הוא משתוקק לתפילה, וזו הרגשה שאדם מאוד רציני שהוא מרגיש שהתורה לא ממלאת אותו, הוא חייב משהו רוחני, זה דומה לאדם שצמא הרבה, שהוא לא יכול לאכול עד אשר ישתה, לשבור את הצמאון, אחר כך הוא יכול לאכול. הרגשה הזאת מפותחת אצל מי שנשמתו גדולה, בשורש אור צדיקים שרוי בתוכה. זה יסוד התפילה, זה הכשרה לתורה. שאדם שמתפלל נכון, ומתפלל בדבקות ובתמימות,
אז התורה תתלבש עליו יותר טוב, ולפעמים אתה מרגיש שהוא לא, הוא ריק, והוא לא, לא יכול ללמוד תורה כמו שצריך. רק מספר שהיה לי פעם חברותה בשיעור ג', זה היה, קבעתי איתו בסוף שיעור ב', מישהו מאוד רציני, בלימוד, ואדם שידע ליטאית, כלומר חקירות, ולמד לדייק טוב בראשונים, אחרונים, פעם מצוין, קבעתי איתו חברותה, חזרתי במיוחד, אבל כשחזרתי, הוא בדיוק חזר מהצבא, הוא היה אחרת לגמרי, נתפס לברסלביות, והוא היה כל כך רציני, שהוא הצליח להשפיע על כמה בחורים עד שראש ישיבה נלחץ, ודי זרק אותו, כי הוא, כמה אנשים נתפסו לברסלביות בגללו, ואני הייתי חברותה שלו, מאוד רציתי ללמוד ברמה, והוא לא יכל, ופעם הוא ירד איתי לאוצר הספרים, הראה לי את הפסקה הזאת. לפעמים אדם לא יכול ללמוד, כי הוא משתוקק לתפילה, אני לא התחברתי כל כך למה בדיוק הוא. אבל אמר, ככה אני מרגיש, אני לא, אני חייב, היום הוא ברסלבי, אבל ראש ישיבה, אדם מאוד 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 רציני. יש ראשי ישיבה ויש ראשי ישיבה. הוא ראש ישיבה מאוד מאוד רציני, אבל אז הוא אמר שמה שכתוב פה ברב קוק, אמר, אני מרגיש בדיוק, התורה שלי לא יכולה להתלבש עליי עד שאני לא ממלא את נפשי, וזה באמת עצר ביטול תורה, שעכשיו אנחנו רוצים להיכנס לפרק זין באורות התורה, בזה אנחנו מתחילים. וזה שתי פסקאות הכי יסודיות. פסקה הראשונה, ישנן כמה סיבות המקוות את האדם מדברי תורה שלא ייכנסו בלבבו. תמיד צריכים לדעת מהי הסיבה המעכבת באותה שעה שהעיכוב הוא מורגש. אדם מרגיש שהלימוד לא מתלבש עליי. אני לא זוכר, לא מעניין אותי, אני לא יודע להשוות, אני לא מקשה, לא הבנתי למה זה קשה, ולא הבנתי למה זה עכשיו פתאום אפתי ואפלה. לא מתחברים לי דברים, מה שזה הכל נראה לא קוהרנטי ו... לא מתחבר, וזה לא תורת השם תמימה, משיב עדניו, ישרים, מסמכי לב, זה מה הם רוצים ממני, זה איזשהו דיוק, משפט, מה ישר ומה מסמכי לב, מה תמימה ומה משיב עדנפש. אז הוא אומר שכשאדם מרגיש שיש עיכובים, שהוא לא מרגיש את המשיב עדנפש, אז כדאי שיברר טוב למה, שלא יעבוד בצורה לא נכונה. כדי שיפתח ליבו להקשר יפה בדברי תורה, כי אם לא ידע את הסיבה נכונה, יש שיתרח הרבה להסיר סיבה אחרת. הוא יחשוב שזה אמונית, אז יחשוב שכל הזמן צריך ללמוד אמונה, והוא לא מבין שזה לא הבעיה שלו, הבעיה שלו שהוא לא ישן מספיק, הבעיה שלו שיש לו בעיות בבית, הבעיה שלו שהוא לא מרוכז כי הוא לא אוכל, לא מתאמן, הוא גוף חלש, הוא רוח חלשה, לא קשור לבעיות באמונה. או שהוא חושב שהוא לא מספיק חרוץ, אז הוא נהיה חרוץ ולא מבין שהבעיה שכל הלימוד שלו מבולגן, שהוא לא חוזר ולא מסודר ולא שיטתי, והוא לומד בלי קשר ואין לו התחלה של סדר ואין לו חזרות, והוא הולך לישון בלי שהוא זוכר כלום, והוא לא מסכם לעצמו, והוא לא סוגר את הגמרא ולומד קצת בעל פה, והוא לא מקשיב לחברות, והוא לא... והוא עובד עכשיו, הוא חושב שהבעיה החריצות שלו, שלא קם, אז הוא רץ לקום, והוא לא מבין שהוא לא עובד על הנקודה הנכונה, יכול להיות שהוא לא מסכם דברים להלכה, והוא לא מסכם, וזה פשוט הופך את כל הלימוד שלו להיות קשה עליו כברזל. יש שיתרח הרבה להסיר סיבה אחרת, וזה בכלל לא הסיבה שמעכבת אותו. הסיבה שולטת עכשיו, שאם מעכבתו, תישאר בעינה, ויעמוד האדם מבוכתו. הסיבות הללו יש מהן שהן רוחניות. לפעמים זה עיכוב רוחני, אפילו ברמה כזאת שזה קטן עליו. הוא חייב למלות את הצמאון בתפילה גדולה. יכול להיות שזה סדר בחיים שלו, הפרטיים. הוא לא, יש לו דברים שהוא לא יכול לגשת ללמוד תורה כך. יכול להיות שזה הפלאפון, התרדות של הפלאפון. יכול להיות שזה התרדות של... עסקים, יכול להיות שזה תרדות של הורים, יכול להיות שזה שהוא לא יודע ליישב את דעתו רוחנית עם תפילה, עם אמונה גדולה, יכול להיות שחסר לו במגמת התורה, והוא
דיברנו עכשיו על אברהם, לעומת נוח, שנוח מסוגר וקצר רואי, יכול להיות שהוא לומד תורה בצורה נוחית. והסיבות הללו יש מהן שהן גשמיות, יש מהן שהן מחיסרון הכשרה של קודש, ויש מחיסרון הכשרה של חול, והוא לא יודע איך מסכמים, איך כותבים, איך חוזרים. כאן אנחנו מגיעים למושג אהוב ביטול תורה. לצערנו, לא מספיק מזכירים את המילה ביטול תורה. אנחנו פחדים מהמילה ביטול תורה, כי מי שמדבר ביטול תורה, הוא מצטער בעינינו כדם לחוץ. מה ביטול תורה? אתה כל שנייה ביטול תורה, וגם צבוע, כי אתה יודע שהוא, יש לו הרבה זמנים שהוא מבטא, פתאום הוא דואג לשנייה של ביטול תורה, וגם נראה לנו תמוע שאנחנו נדבר בדקות של ביטול תורה. ומה זה ביטול תורה? מה אסור לדבר? המושג הזה הוא מושג שחייבים להגדיר את המושג ולהחזיר את זה לעוצמה, שאדם יבין מה זה ביטול תורה. כי חז"ל אמרו, ויתר הקדוש ברוך הוא על עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, ולא על מעשה של תורה. ומה זה ביטול תורה? שברמה כזאת שאנחנו מפחדים להודיע דברים בבית מדרש, כי זה ביטול תורה. לא אומרים עשותה, לא אומרים לבריאות, כי זה ביטול תורה בבית מדרש. ביטול בית מדרש זה משהו שמנסים מאוד להקפיד. רק בישיבה תיכונית נופל איזשהו כיסא וכל הבית מדרש נפסק ועד צוחקים, זה ישיבה תיכונית. ישיבה גבוהה לא שייך, אז כל הבית מדרש יתפתל. מה זה ביטול תורה? אז אומר הרב קוק בפסקה ב', ביטול תורה נחשב לכל אדם כפי מדרגתו. מי שיכול לעלות מחשבתו למדרגה גדולה, הוא מתעצל, הוא מתפחד, הוא מואס במעלתו שלו אישית, הוא מניח את עצמו להיות למטה, ביטלת תורה, תורה שבך, תורה שיכלה להעיר בך, וזה מעיסה בתורת השם הרויה לו, שעל זה נאמר, ויתר הקדוש ברוך הוא על הכל, גילוי עריות, הוא יעשה תשובה, עבודה זרה, הוא יראה את האמת, אבל לא ויתר על מועסה של תורה, כי מה זה מועסה של תורה? הוא בעצם אומר, התורה לא שייכת אליי, אני אף פעם לא אהיה בן תורה באמת, והוא פשוט מכבה את עצמו, ומכוון את עצמו לנוטרל, שהוא לא יכול להניע, זה לא יזוז, הוא כבר סנדל את עצמו, שהוא לא עולה, לא משנה גיר, הוא פשוט לא משדרג את עצמו, כי הוא לא שם. ויוצא שאדם יכול ללמוד סדר בוקר שלם, ולהיות חברותה מצוינת, והוא מבטל תורה. כתוב מבטלים תלמוד תורה מפני מקרא מגילה. למה? מקרא מגילה זה ביטול תורה? כן, אם אתה יכול ללמוד רשב"א, רב עקיבא איגר, לעומק, רצון השם, ואתה מדבר על מרדכי ואסתר, זה ביטול תורה, רק החידוש שמבטלים תלמוד תורה מפני מקרא מגילה, כי זה חשוב, פרסום הנס. אבל זה נקרא ביטול תורה. ביטול תורה זה נקרא כשאדם מואס, מתעצל, להגיע למעלה שלו. אדם יכול לשבת בסדר, ולהיות מרוכז, כי הוא יודע שמיד אחרי הסדר יש מבחן. אז זהו, זה השלוש שעות האחרונות לפני מבחן. ואדם יכול לשבת בסדר כשאין שום מבחן. ההבדל ברמת הריכוז, רמת המאמץ, ברמת הספיגה, במה הוא קולט, ובניצול הזמן, זה הבדל תאומי. וזה אדם שיושב באיזי בסדר, הוא מבטל תורה. אדם שמשוכנע שבן קוני לא יזכור. אז הוא בעצם שם את הראש שלו במוד כזה שאין, אני לא מתכוון באמת לזכור, אני לא תמיד חכם ששואלים אותי בכל מקום ואני זוכר בן כה, אז מה עכשיו אני צריך לזכור? אז הוא מראש כבר מבטל תורה, כל המציאות שלו זה ביטול תורה, כל התורה שלו זה ביטול תורה, כי תוך כדי שהוא לומד הוא מבטל, הוא אומר לא, אני פחות, הוא מוריד את עצמו כי מפחד, מה אני בן איש חזק? זה לא אני, לא מצטער. אז הוא מתפחד לגלות את התורה שבו, מעלתו העליונה. הוא מתעצל, כי אין לו כוח. מה להתאמץ עכשיו? אין מבחן. וזה אדם שמבטל תורה, וזה כל אדם כפי מדרגתו. מי שיכול לעלות במחשבתו למדרגה גדולה, לחשוב מחשבות עמוקות וארוכות, ובמקום זה, הכל בקטן, והכל והוא לא דורש מעצמו כלום, לא בירור אמיתי של שאלות באמונה, כי בן כה, לא בירור אמיתי של סוגיות, כי בן כה, לא, ולא לזכור, כי מה צריך, אין מבחנים וגם אין,
והוא לא להשוות, ולא לקלוט, ולא לספוג, כי הוא לא... אז הוא מבטל תורה, ביטול תורה זה לא השנייה שאתה אומר שלום לחבר שלך. והמיוס הזה של תורה, זה הקטע שצולם פה, הגמרא מפורסמת בברכות, אם רואה אדם שאיסורים באים על, איסורים זה יכול להיות איסורי ביטול תורה, או איסורים כפשוטן, אז יפשפש במעשיו. כתוב פשפש ולא מצא, אז זה כן נכון שאדם יפשפש במעשיו, כי לא סתם דברים לא מסתדרים. ופשפש ולא מצא, יתלה בביטול תורה. שואלים כולם, מה פירוש יתלה בביטול תורה? כתוב שאדם שרואה שאיסורים באים עליו, צריך לפשפש במעשיו, צריך לעשות רשימה. האם הוא גונב? לא. האם הוא לומד תורה מספיק? כן. אז זהו, הוא פשפש ולא מצא, הוא לא מבטל תורה, זה גם חלק מהפשפוש במעשיו. אז מה זה? פשפש ולא מצא, יתלה בביטול תורה? למה ביטול תורה? אז הפשט הפשוט, מה שעכשיו למדנו, שאדם שלומד, והוא משוכנע שהכל בסדר, הייתי אתמול בסדרים, אז, אבל בכל זאת, הוא מוצא ש... הוא עוד לא שם, אז יתלה בביטול תורה, הכוונה באיכות, שעוד, ושיראה שלמרות שנראה לו שהוא למד, שהוא יכל עוד, וזה דבר שאין לו שיעור, העניין הזה של ביטול תורה. אבל הרב קוק יש, ואין היה, הבנה חדשה בכל התפקיד של לימוד תורה. הוא אומר כך, יש לכם את זה? הרב קוק ואין היה. שואל הרב קוק, אף פי שביטול תורה אבון גדול הוא, אז מה זה יתלה בביטול תורה? הוא כבר פשפש ולא מצא, לא מצא אבונות. הסימן שהוא לא מבטל תורה, סימן שהוא מגיע לכל, הוא מגיע ב-9:00:00, הוא שם. אז מה זה יתלה בביטול תורה? הרי פשפש ולא מצא, הוא כבר לא מבטל תורה. נראה, כוונת העניין הוא כך, באמת חיוב שקדת התורה, אי אפשר להיות ניתן על ידי מידה מצומצמת לכל אדם. אומר ביטול תורה נחשב לכל אדם לפי מדרגתו, לא רק באיכות, גם בכמות. יש לאדם רשות לעסוק במסע ומתן, לקנות נכסים וקניינים, אפילו יותר מדי הכרת סיפוקו. והרב קוק פה אומר, בניגוד לחפץ חיים, שאין בזה משום ביטול תורה. מותר לו, יתעשר, ייתן הרבה צדקה, הרבה חסד, הוא עוסק ביישוב העולם, תיקון העולם, זה בסדר. אז הוא לא עובר על ביטול תורה, גם יש לו קביעת עיתים לתורה, הוא לומד דף יומי, הוא כבר לומד עם הבנים שלו כל יום, יש לו עוד סדרים, מה, זה מספיק. מה, אני אבטל תורה? למה? כי אני הולך לעבודה? מותר לי. הרבה עסוק רבי ישמעאל, לא, כמו רבי שמעון בר יוחאי, לא עלתה בי אדם, אני רבי ישמעאל. ואני לא מבטל שום תורה. אני בדקתי, הכל בסדר. אני לומד כל ערב. אני קם בבוקר ואחרי זה דף יומי, אני חוזר ל... מה אתם רוצים ממני? אין לי בעיה שביטול תורה. אז, והוא צודק, הוא לא מבטל תורה. ואף על פי כן, יש לאדם שיש פה תכונות, שלפי מדרגת נפשו ראוי לתקנם, ותיקונם הוא דווקא על ידי תורה. הוא לא מבין, שנכון, הוא לא מבטל תורה, אבל לא מבין שהוא זקוק אנושות לתורה, לתיקון האדם שבו, להרים את המבט שלו, להכשיר אותו להיות צדיק וישר במידותיו, בכל הליכותיו, בכל ענייניו. הוא לא מבין שהוא זקוק לתורה על מנת שהייסורים לא יבואו עליו, כי הייסורים באים עליו, כי הוא לא מצליח לתקן נפשו, והוא חייב את התורה לתיקון נפשו. הרבה פעמים סיפרתי שהיה לנו הרם בישיבה תיכונית, אבא שלי היה... המנהל שלנו, ראש ישיבה שם, אז הוא... והיה רם שמאוד לא היה מתוקן במידותה, כפי לראות עינינו התיכוניסטיות, הוא היה מתעצבן ולפעמים מעליב אנשים. אחרי שלחתי אבא שלי, אמרתי, זה לא... זה חילול השם, הוא לא... אבא שלי אמר, אתה יודע, האדם הזה, הוא היה אדם תמיד חכם, שלמד המון, אמר, אתה יודע מה, הוא היה בלי תורה, איזה מידות מקולקלות, כל יום התורה מתקנת אותו, כל יום התורה מכשירה אותו,
נכון, הוא, יש לו בעיות במידות, אבל אתם לא יודעים כמה התורה מתקנת. והאדם, מה שכתוב פה, יתלה בביטול תורה, זה, אתה לא לומד תורה מספיק ולא מספיק נכון, על מנת לתקן את המידות שלך, על מנת לתקן את ההליכות עולם שלך, את היחסים עם ההורים, את היחסים עם כל התיקון עולם והתיקון אדם שאתה מחויב, לפי אותה מידה שמוטל עליו מצד טבע נפשו לתקן מידותיו, עליו לעסוק בתורה כדי שיתקן עצמו על ידי התורה. זה תורה של אברהם אבינו, שהיא מתקנת את כל המציאות. ואם הוא מתרשל בזה, אז הכרח להביא עליו ייסורים שמתקים את המידות. על כן יתלה בביטול תורה, שתהיה ערך מידותיו, ראוי שיוחז יותר ממידת התורה. זה מזכיר מה שהרב אשר וייס נוהג להגיד למתכייסים. הוא מכנס את המתכייסים ומביא להם את הגמרא במגילה דף ג' שמלאך השם הופיע ליהושע בשדה הקרב והתחיל לתת לו שיחת מוסר, ואמר לו, ויהושע אמר, מה בדיוק השיחת מוסר? אנחנו לא לומדים מספיק? או ש... והוא אמר, אתם לא לומדים מספיק תורה. הם נמצאים בקרב, מה אתה רוצה מהם? צריכים לנוח בלילה, על מנת שיהיה להם כוח ביום. מי אמור ללמוד תורה אז? זה לא זמן תורה לחוד וזמן מלחמה לחוד. אז אמר הרב אשר וייס, זה ברור שהם פטורים מתורה. כתוב בכמה ספרים, שזה ברור שהם פטורים מתורה. וזה ברור שהם לא צריכים תורה. הוא לא בא, המלאך הזה לא היה לבוש כאיזשהו מגיד וראש שיבה ומוכיח ורב זקן. להוכיח למה אתם לא לומדים. הוא בא כמצבי. הוא בא להגיד, אתם רוצים לנצח במלחמה? אתם צריכים תורה לרומם את הרוח שלכם. אתם צריכים תורה להכשיר את העמידות שלכם. צריכים תורה לזכויות שלכם. התורה זה לא ביטול תורה. חייב ללמוד. הביטול תורה זה, בלי התורה אתם לא יכולים להילחם. אין לכם את הכוח, אין לכם את הרוח קרב. כאן הוא אומר, זה לא ביטול תורה במובן שאתה חייב בתורה ואתה לא בסדר. זה ביטול תורה במובן שאתה לא מבין כמה התורה חסרה בחיים שלך, להרים אותך למידת אברהם אבינו. הוא שמח את עלה ולא מצא, ידוע שהם ייסורים של אהבה, למתק את מרותיו במידה כזו, שאין בידו למתקן בלי ייסורים, לזכות השלמות יותר עליונה. זו רק מאהבת השם התפרח, לעלותו מעלה גדולה יותר בתכונתו ובתחילת היצירה, שאדם לומד תורה לעצמו, על מנת שזה ירים, נתרוממתי, שהתורה תאיר את כל הדרך, ושהתורה תקדש את השם בעולם, ובשליחות כזאת, התורה שלו מתרוממת לא לאיזושהי עבודה פרטית, אלא למשהו הרבה יותר מורם, ואברהם הוא אבי, לתלמידיו של אברהם אבינו, וזה אמור לשנות את הסדר בוקר, שמפסיקים את הביטול תורה, באיכות, את הביטול תורה המוני, שאנשים משתמשים בחלקיק מהמוח שלהם, ובלי ריכוז, ובלי צעקות, ובלי הפנמות, ומבטלים תורה. אתה רואה אותם בתנוחת הישיבה שלהם, שהם יושבים ולומדים, אבל בעצם הם עוסקים במיאוס התורה של עצמם. זה נקרא מיאוס המעלה שלהם. הם אומרים שמפחדים מהמעלה הזאת, מואסים במעלתו העליונה, שהם יכולים להגיע, וזה לא עלינו. כתוב, אסור לגמור בדבר רע. אז כתוב שוויתר הקדוש ברוך הוא לעבודה זרה ועל הכל, ולא וויתר על מעשה של תורה, לעומת התורה הגדולה שיכולה להביא ברכה גדולה לקדוש השם ועזרת השם.